שיר שכולם מכירים, לרפואתו, של הרב שלום בלוט, חברנו היקר, רב שלום בן רבקה שרה, שזקוק ממש ללחמי שמיים. זה ניגון הכי אהוב עליו.
יוסף בן שלמה, צבי בן יצחק, אסתר בת יוסף, פני בת סימי, גם לעילוי נשמת מאיר בן יצחק. יעקב בן אישה. לעילוי נשמת או רפואה? לעילוי נשמת? יעקב בן אישה. יעקב בן? אישה. לעילוי נשמתם ולרפואת כל החולים, בחרם גם נתן דניאל בן מלכה, וגם כן לעילוי נשמת דוד בן שמעון. וואו. אוקיי, איך מתחילים? אלול, איך מאיפה נכנסים? מישהו יש לו מושג איך נכנסים? כל שנה מחדש זה קורה לי, אני יודע שאני כאילו מכין את עצמי באמת שבוע, לפחות שבוע אחד חזק מראש, איך השנה אני אכנס לתוך אלול. ותמיד קורה שאני על שפיל, איך הוא משפילקס בעברית? שפילקס. שפילקס, אוקיי. אני על שפילקס מככה חף זין, אב, מנחם אב, איך השנה אנחנו הולכים, איך, איך,
מאיפה הפתח הזה? האם הפתח הוא יצר? האם הוא יהיה רחב? איזה סוג של, איזה סוג פתח יהיה לי, יהיה לכל אחד ואחת מאיתנו, כדי להיכנס לעולם המופלא הזה שנקרא אלול. אתם יודעים שחזל אומרים, אפילו הדגים שבים רועדים מזה, נכון? שמעתם למושג הזה. המושג הזה, אלול, פעם, בעולם הישיבות, היה אפשר להריח את העוצמה הזה בכלל בלובביץ', אם הייתם מסתובבים בלובביץ', בעיירה לובביץ', לפני 150 שנה, 200 שנה. ההרגשה הזאת של... אלול, הייתה משהו מוחשית. ממש מוחשית. כמו שידענו שיש פה כוס עם תה, ככה גם ידעת שאתה נמצא בתוך אלול. ואני מקווה שהמושג הזה עוד קיים אצלנו בחיים, למרות שאנחנו אולי לא בעולם הישיבה, אבל איפה שאנחנו נמצאים בחיים שלנו, שהמושג הזה של אלול מכניס בנו איזושהי חיל ורעדה. חיל ורעדה. אבל אצלי קורה כל שנה, אני לא יודע מה איתכם, אולי תסכים אותי גם כן, שכל שנה הפתח הוא מאוד, לא יודע, הפתח להיכנס אליו, דווקא הוא בין הדברים הכי קשים. מה הכוונה? הרי כל אחד רוצה באמת לכבוש את אלול, או שאלול יכבוש אותו. שאלול יכבוש אותי. Everyone wants Elul to conquer them, but they should conquer Elul. אבל כדי שאלול יכבוש אותך, באמת, או שאתה תכבוש את אלול, צריכים איזושהי פתח השער. אז הסתכלתי, עיינתי בשיעורים במשנים עברו, שעשינו בראש חודש אלול, והסתכלתי באמת מה היה הכניסה שלנו אז, בשנים עברו לתוך אלול, והיו כל מיני סיפורים מעניינים. אז אני עומד כבר, אנחנו כבר במוצאי ראש חודש אלול, אנחנו כבר בתוך בית אלול, נכון? אבל בלילה הראשון ראש חודש, חשבתי שאוקיי, התחלתי התחלתי ממש בטוב, כי עשיתי על פני הכנות, אני מוכן להיכנס לזה, לא יודע, לא קרה. תפילות, התפללתי, אני אפילו נראה לי שהיה לי, מה איך קוראים למושג הזה? כוונה בתפילה, אפילו קצת כוונה בתפילה. אבל אלול לא היה לי. גם בהלל, שהיום הראשון של ראש חודש, הייתי כאילו שפילקז שאני אכוון טוב, שבסוף לא היה לי, כאילו, ממש. אלול בא, יצא. ככה גם אתמול, במשך היום, בלילה גם כן, והבוקר גם כן, בתפילה. הייתי צריך להופיע בבוקר באיזה אירוע בעיר העתיקה. אז אמרתי, טוב, זה ינחת עליי ככה בירושלים, עיר הקודש, מול מקום המקדש. שם זה ינחת עליי, הפתח הזה לאלול. וגם ברוך השם, תפסתי מקום טוב במניין. היה ככה מפוצץ, מפוצץ. והרגשנו, אוקיי, עכשיו זה יקרה. לא, אני לא יכול להסביר לכם, זה, it just wasn't on. זה לא היה זה. ונזכרתי שאחד מהדברים הכי חשובים, שגם רבינו אומר שהמשיח ילמד את כל העולם, זה מידת הסבלנות. אז אמרתי, אוקיי, אולי התיקון שלי על שנה של אלול זה פשוט, הפתח הוא להיות סבלן. אבל בחיית, כמה הסבלנות, באמת, כאילו, זה סבלן, זה על כל דבר אני מרגיש לאחרונה שזה התיקון שלו. גם תמוז וגם אב היה סבלנות. מה, גם אלול יהיה סבלנות? התיקון של סבלנות גם כן לא יכול להיות. אז אמרתי, טוב, אני לא יכול יותר מדי להתעמק בזה. הקדוש ברוך הוא, אתה רואה שאני מנסה? שלמה, אתה רואה שאתה מנסה? ילך על זה. פשוט תמשיך. והייתי בדרך להופיע באולם קטן מאוד, האולם הזה שממש מול הכותל. לא יודע אפילו קוראים לאולם הזה, אבל זה אולם של משפחת הולצברג. לא יודע אם אתם שמעתם פעם על הרב שמחה הולצברג. הרב שמחה הולצברג, זצ"ל, היה מה שנקרא אבי הפצועים. הוא היה גם ידיד קרוב מאוד של הרב קרליבך, והוא באמת היה האבא של כל חיילי צה"ל שנפצעו במשך שנות המלחמה. הבן שלו, רב אפרים, מנהל את המקום, ממש אולם, ממש מול הכותל, ליד כל, איפה שכתוב, כולל חב"ד, ממש שם, אולם שמחות. אז הוא ראה אותי, הוא אומר לי, שלמה, אתה בדרך אלינו לעולם? אמרתי לו, כן, כן, אני מגיע. הוא אומר, שמע, תעשה לי טובה. יש לי שליחות שאתה חייב למלות בשבילי, אבל אתה חייב להבטיח שתעשה לי את זה. אתה בסדר? בשמחה? אני בדרך לשם, אמר, כן. שמע, הבן שלי שם, ואתה פשוט חייב להגיד לו שאין לו מושג כמה שאבא שלו אוהב אותו. אתה מבטיח? אמרתי, אתה רציני? כן, כן. אתה חייב להגיד לו, לבן שלי, שאין לו מושג
כמה שאבא שלו אוהב אותו. ביי. הוא הלך, ואני הסתכלתי למעלה, אמרתי, וולקאם. אוקיי, ככה. יש פתח לאלול. הרי מה שכל כך מוזר זה ש... עם כל החיל והרעדה, הרי מה ראשי תיבות של אלול שכולנו דוגלים בו? אהבה. נכון? כל העניין הזה, שלום. כל העניין הזה של, של אלול הוא בכלל הוא דבר של, של אהבה ושמחה ו... אז כנראה איכשהו, לפעמים, כאילו, הקדוש ברוך הוא רואה, אתה פשוט לא, אתה חושב שזה יבוא בלי אהבה ורק בכוח. זה לא ילך. זה פשוט לא ילך. תגיד לבן שלי שאין לו מושג כמה שאבא שלו אוהב אותו. זה לא מוזר שזה מה שהוא אמר לי להגיד לבן שלו. וכשנכנסתי לעולם השמחות אמרתי לו, תשמע, יעקב, יש לי הודעה חשובה, כן, כאילו, כאילו הוא אחראי, מסדר את השולחנות, סאונד, מוזיקה, אורחים. שמע, אין לך מושג כמה שאבא שלך אוהב אותך. אמרתי לו את זה. ואז חזרתי על זה כמו איזה מנטרה לעצמי, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. שלמה, אין לך מושג. You have no idea much abba loves you. You have no idea much your father loves you. אז בשבילי, זה הפתח הקטן שלי לתוך אלול. אני מרגיש שזה הציל אותי. ממש במלוא מובן המילה. הציל אותי, כי לא יודע מה איתכם, היה קיץ, אנחנו עדיין בקיץ, אבל מי אלול, אנחנו כבר לא בקיץ, אנחנו בהמלך, אין כבר קיץ. זה היה קיץ מטורף, ממש ממש קיץ קשה, קיץ לא פשוט, עם לא המובנים, הרבה מובנים. קיץ מאוד מורכב, קיץ מאוד עמוק, קיץ מאוד, עם הרבה מאוד. אז בדרך כלל כשאנחנו חווים דברים שהם מעוררים הרבה כאב, אז בדרך כלל חושבים שהתיקון הוא אוקיי, אז אני פשוט... אני אביט בדין שנמצא בחיים שלי, ודרכו אני אנסה להמתיק אותו, איך שאומרים תשובה במעשים טובים. שזה נכון וזה נחוץ. אבל בלי לדעת שאין לי מושג כמה שאבא שלי אוהב אותי, אין לי סיכוי לכלום. אין לי סיכוי לכלום, לשום דבר. אז קודם כל לפתוח בברכה, כל עונת הלימודים שלנו, שנזכה למרות כל הבלבולים שאנחנו שקועים בתוכם כעת, לא יודע מה איתכם, אני קצת, אולי קצת פחות, אבל אתם לא, כן? נכון עליזה? אין, כל. אז למרות כל זה, שלרגע לא נשכח, לא כמה שאבא שלנו אוהב אותנו, כי זה לא אומר לנו כלום, אלא מה? שאין לנו מושג כמה שאבא שלנו אוהב אותנו. לא לנסות להבין את זה בכלל, אלא לדעת שאנחנו לא יודעים כמה שאהבה מחכה לנו שם. אז יש לנו הערב קטע קצר מאוד ללמוד, שהוא מהפרשה שלנו, אבל הוא מאוד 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 מביא אותנו לתוך המושג הזה שאנחנו הולכים דרכו. אתם יודעים שחב"ד יש לו שם לראש השנה. אתם יודעים איך חב"ד קוראים לראש השנה? יש לו שם ספציפי, מישהו יודע? חבר'ה שבמעיינות לא שמעתם אף פעם. יום הקורונציה, the day of coronation. קורונציה זה יום המלכת המלך. ככה נקרא ראש השנה. יום שממליכים את המלך. עכשיו, אני אף פעם לא הבנתי את זה. לא הבנתי בתור ילד גם כן למה דווקא המלך. כאילו, כל הקטע הזה, לא התחברתי להמליך את השם. מה זה בכלל אומר להמליך את הקדוש ברוך הוא עליי? אבל יותר, להוריד את זה אפילו יותר אלינו, מה נחשב להמליך בכלל, אם היה לנו אפשרות להמליך עלינו מלך, כמו שמצווה, אנחנו מצווים בפרשה שלנו, שום תשים עליך מלך, את מי היינו, איזה סוג של מלך היינו מחפשים, ומה זה נחשב, מה הפירוש להמליך עלינו מלך? כי הרי אם באמת נתחבר לעונה, לתקופה שלנו, ההכנה שלנו בחודש אלול היא לא רק שאנחנו עושים תשובה ומעשים טובים ומנקים את השמוץ, את הלכלוך, אלא מה? שאנחנו מתכוננים שנהיה ראויים להיות אלו שימליכו את הקדוש ברוך הוא. אבל כל העניין הזה של המלכה היא קודם כל עם מושג שהיא מאוד זרה לנו. למה? כי אנחנו לא חיים ב... אנחנו לא יודע, גם בריטים מזמן לא ימליכו מלך, כן? מתי ימליכו את המלך הבריטי האחרון? אני יודע מה, לפני 60-70 שנה, איזה עוד מלכים יש בעולם? יש מלך ספרד,
אני חושב, נכון? ירדן. ויש מלך... כן, יש מלך בהולנד? בשוודיה. יש כמה, יש עוד אחד שעכשיו הזכרתי. מרוקו, נכון. המלך חסן, נכון? אבל בשבילנו, הרי אנחנו יודעים, במחילה מכבודם, כל עניין הזה של נשיא וראש הממשלה אצלנו, אני לא חושב על, אני לא מקשר את עניין המלוכה עם, עם האנשים שנמצאים בדרגות האלו. אבל אם אנחנו בחרנו באיזה סוג של המלכנו אותם, זה שזה לא נקרא מלך, זה הדבר המקביל למלך כרגע. המצב הפוליטי שלנו זה לא עניין של מלך. נכון, נכון, לכן, לא, לכן כל המהות שלו, המושג של מלך, הוא דבר שהוא כל כך זר לנו. הוא פשוט כל, בגלל שגם... ההתייחסות שלנו לאלו שאנחנו מנינו אותם כראשי העם, זה לא משהו שאנחנו... בוא נגיד ככה, אם אחד מראש הממשלה או הנשיא ייכנס, אולי זה יהיה כאילו מלהיב, וואו, ביבי פה, או רובי פה, אני יודע מה. אבל זה לא מרגיש... כשמלך נכנס לחדר, אתה משקשק. אתה משקשק. אם אלו שמנינו אותם ייכנסו לחדר, זה יהיה, וואו, איזה קטע הוא פה, אפשר סלפי. עם מלך, אתה לא חושב על סלפי עם מלך. אף אחד לא יבוא על המלך, אי, אפשר. זה, אין, פסניש, זה לא שייך. אז אנחנו, אנחנו עכשיו לקראת המושג הזה של בוא נבין מה זה מלך, איזה סוג מלך היינו רוצים להמליך על עצמנו, כדי להתחבר למושג הזה שאתם יודעים שבאומן הרי, אם הייתם פעם בהופעה ויש מחיאות כפיים, אז באומן, כשמגיעים להמלך, אין מחיאות כפיים כמו המלך באומן. המלך, נכון? בוא נבין, בוא נתכונן לקטע הזה. כי הקטע, השנייה הזאת, שאנחנו אומרים המלך, היא בעצם מביאה לנו את ההתחדשות של השנה. היא, העניין הזה של המלך, יחד עם התקיעה של השופר, היא מביאה את ההתחדשות שאנחנו כל כך, כל כך זקוקים אליה. והלוואי שנזכה מעכשיו עד המלך וגם אחר כך ללכת עם ראש מורם, עם שפלות, אבל עם ראש מורם, שיש לי עוד שנה שאני, ברוך השם, בחרתי להיות בקטע הזה של יחסים עם הקדוש ברוך הוא. ולא עוד שנה של, איפה אוכלים השנה? אצל מי? איפה אוכלים בחגים השנה? אלא שכל העניין הזה של ראש השנה הוא דבר מאוד מאוד אישי, והשני ממש מרגיש מחובר אליו מאוד, ואנחנו נראה את ההכנה הזאת דווקא דרך פרשת שופטים. קטע קצר, קטע מאוד חמוד. אין לי מושג, אבל מה שבטוח זה שאלה טובה. אוקיי. כולם קיבלו? קהל יקר, קהל דומם. כולם קיבלו? כן? אוקיי, אוקיי, יופי. יופי. פרשת שופטים. מורינו היקר, רב שלמה, בן פרסיה, בן נפתלי, זכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל. הגמרא אומרת שכאשר אנחנו מגיעים לארץ ישראל, יש לנו שלוש מצוות לעשות. המצווה הראשונה היא למנות מלך, שום תשים עליך מלך. אחר כך, להחריט את זרעו של המלך, ואז לבנות את בית המקדש. You gotta have three mitzvahs when you come into ארץ ישראל. How are you at the Hebrew Sofai, okay? You have three mitzvahs, שלוש מצוות. אז הרבי מאיש בצה אומר כך, מורינו עמי השילוח. דרך אגב, חיפשתי את זה בכל המאה השילוח, זה לא במאה השילוח, אבל זה בסדר. אז הרבי מאיש בצר אומר כך. המלך הראשון, בוא נבין, כמו שאנחנו תמיד יודעים, יש כלל שלמדנו מרב צדוק הכהן מלובלין, שמובא גם כן בדרשותיו של הגר"א, של הגאון מווילנה, שכל פעם שאנחנו רוצים להבין משהו לעומקו, איזשהו מושג לעומקו, איך אנחנו לומדים את המהות של המושג הזה, הולכים...
לשורש. לפעם הראשונה שזה קרה, ראינו את זה במושג התפילה, ראינו את זה במושג מתי פעם אחרונה מישהו ברך מישהו, מתי מסופר על האהבה הראשונה שהתורה מתארת בין בני זוג. שזה מה? יצחק ורבקה. ויאהבה. ויאהבה. בינחם אחרי אימון, נכון? יצחק ורבקה. כל פעם שלומדים על משהו, הולכים לשורש שלו, זוכרים מה למדנו? למדנו תורה מאוד עמוקה לפני תשעה באב, אתם זוכרים? תת. תשעה באב, מתי האות תת מופיע פעם ראשונה בתורה? והיה רואים את האור כי טוב. למדנו, היה לימוד, זוכר את זה? היה לימוד גדול מאוד על זה. אוקיי, אז אנחנו גם עכשיו, כדי להבין את המהות של עניין המלוכה, הולכים זה ממש, זה מדהים. רב שלמה לוקח אותנו למקור של העניין של מלוכה אצלנו בעם ישראל. עכשיו, אנחנו יודעים שמי היה, אנחנו אומרים דוד מלך ישראל חי וקיים, נכון? אבל הוא לא היה המלך הראשון. אבל אנחנו מייחסים מלוכה לאיזה שבט? יהודה, נכון? אבל המלך הראשון הוא לא היה משבט יהודה. נכון, הנה הוא אומר. המלך הראשון היה שאול, שהיה משבט בנימין, מזרעו של רחל אמנו, נכון? רחל היא האמא של בנימין ויוסף. אז רק put it in the back of your, put it in the front of your mind. תזכרו את זה, אוקיי? הוא פשוט שולף את זה עכשיו, ואנחנו נחזור על זה עוד מעט. אבל המקור של מלוכה היא מאיפה? מזרעו של רחל אמנו, אוקיי? מדוע אנחנו צריכים מלך כדי להחריט את זרעו של עמלק? זאת אומרת, למה הדבר הראשון זה דווקא מלוכה, ורק אחרי זה הולכים על עמלק? בוא נגיד ככה, בוא נכין את הבסטה למלך, אנחנו כאילו נסלול את הכביש, we'll plow the field, אנחנו נחרוש את האדמה, נוציא את כל הרוע שקיים אצלנו, ואז כדי שיהיה מלך, ואז כדי להכין את הקרקע למלך, להכשיר את הקרקע למלך. למה קודם, למה אף כזה להפך? קודם כל צריכים למנות מלך, ואחרי זה הולכים על מחיקת הרוע שבעולם. מדוע אנחנו צריכים מלך כדי להחריט את זרעו של עמלק? אז עמלק אומר לך, שכמה שאתה אולי מרגיש קצת קדוש, אתה לא מאלו שבאמת מתכוונים לזה. וגבלת כמה שהוא משכנע. שמעתם מה הוא אמר פה, נכון? הרי הקול הזה הוא מהדהד גם כן בחודש אלול. גבל כמה שהוא מהדהד בחודש אלול. מה הקול הזה אומר? הוא אומר, תראה, זה נכון שעכשיו אתה רוצה להיות יותר טוב. על זה אנחנו לא מתווכחים. אבל אני ואתה יודעים שזה לא אתה האמיתי. אתה לא מאלו. אתה פשוט לא מאלו. יש כאלו שבאמת אלול אצלנו זה... כל, אתם הספרדים, חתנו, זה כל כך מושרש אצלם, זה באמת הם, אתה זה לא אתה. הרי אתה קם לסליחות רק פעמיים בשבוע במקום כל בוקר או כל לילה. אתה לא מאלו שבאמת מתכוונים לזה, אז מה, איך אתה מתייחס לכל הזה? אתה אומר, אתה יודע מה? הקדוש ברוך הוא לא רוצה מזויפים. הוא רוצה אנשים אמיתיים. הוא היה מעדיף שאני אמיתי. ולא מזויף, שעושה את עצמו, כאילו באמת, הוא נכנס במקום הזה. עכשיו, התורה הזאת, רב שלמה מלמד המון לפני פורים. גם כן, כי הוא בעצם מסביר שזה המהות של עמלק. שהוא לא משכנע אותך דבר שנשמע מטורף. לך עכשיו תקפוץ מגג, חלילה. הוא רק אומר לך, תראה, זה נכון שאתה באמת מרגיש איזושהי התעוררות, אבל אתה לא מאלו. זה לא אתה. הרי אפילו אם תחבט, אפילו אם יהיה לך טיסה לאומן, אתה יכול לנסוע, לך, שיהיה לך גבלת. אבל זה לא אתה. תלך, בזבז את הכסף. תגרום לבעיות של שלום בית, לך, תעשה, כן? לא. זה מה שהמלך אומר, וגבר, כמה שהוא משכנע, כמה שהקול הזה משכנע, השם ירחם עלינו. אז איך מתמודדים עם הקול הזה? אוקיי? כי זה קשה מאוד. איך אפשר להתמודד עם הקול הזה שכל כך משכנע? וזו תורה, שהאמת היא, התורה הזאת, אפשר ללמוד אותה כמעט כל יום, והיא אף פעם לא זרה לנו.
משום מה, העדים האלו של עמלק, הם כאילו חוזרים אלינו כל הזמן בבחינת רצו ושוב, רצו ושוב, הקולות האלו של עמלק. אז איך מתמודדים עם הקולות האלו? לפעמים קורה שאני מגיע לבית כנסת ביום כיפור ואני מרגיש בבית. פשוט טוב לי שם. אני מרגיש בבית, אתם יודעים, אני מזכיר אותו הרבה בשיעורים פה. אחד מהרעיונות שקיים מאיר בנאי בערוץ 2 אחרי שהוא חזר בתשובה, אחד מהם, הוא בקושי התראיין, אבל אחד מהרעיונות שהוא עשה עם סיוון רהב מאיר, אז היא שאלה אותו, כאילו, אז מה הקטע שלך? אתה בעל תשובה, אתה דתי, מה העניין הזה? אז הוא אמר, פשוט נוח לי לקיים מצוות, זה דבר שהוא טוב לי. אתה מצפה לאיזושהי תשובה עמוקה, לא, אני גיליתי את האור, אני תיקנתי את כל העבר שלי וגם סללתי את הכביש של כל התיקונים לעתיד. הוא פשוט אמר, לא, זה פשוט טוב לי עם קיום המצוות. אתם יודעים מי יכול להגיד טוב לי עם קיום המצוות? איזה סוג של בן אדם יכול להגיד טוב לי עם קיום המצוות, שנוח לי עם קיום המצוות? איזה סוג של בן אדם? בן אדם שבאיזשהי מקום כבש את עמלק. יש עניין של מלוכה, נכון? למה? כי כל עוד שאני באמת לא בטוח אם זה אני או לא, אני לא יכול להגיד טוב לי עם קיום המצוות, כי אני מרגיש שאני מזויף. אבל אם אתה כל כך מבוטל לזה, ואתה פשוט מוכח למציאות שטוב לך עם זה, אז אתה אומר את זה. העניין הזה של מלוכה קיימת אצלך. לא, אני חושב שכבר סיפרתי לכם את זה, אבל רק בקטע הזה, העניין הזה שאמרת עכשיו מלך, פעם הייתי בהופעה שלו, מישהו צעק לו, מאיר, אתה מלך. וכולם התחילו מחוא כפיים, והוא עצר ככה, נבוך, היה איזו דממה של 30 שניות, והוא אמר, בן של מלך. וואה, היכה בי, איך זה? זה כל כך נגע לי ללב. בן של מלך, כן. ככה הוא אמר. אז מי יכול להגיד שטוב לו עם קיום מצוות, שזה הבית שלו, ששם הוא מרגיש טוב, מישהו שבאיזושהי מקום יש לו בעיות אחרות, אבל הוא לא צריך להילחם על זה של אתה מאלו או אתה לא מאלו. כאילו, הלוואי שנוכל להיכנס לתוך חודש תשרי להגיד ריבונו של עולם, כן טובים, לא טובים, אבל מה שכן, אנחנו, we're on your team, אנחנו שלך, אנו עמך ואתה מלכנו, אנו עמך ואתה אבינו, כאילו אנחנו משלך, אנחנו בני מלכים, אולי קצת שובבים, אבל שייכים אליך, אנחנו שייכים אליך, שייך. אתם יודעים מה זה ישיבש? שמעת על המושג הזה פעם? זה מושג באנגלית, אבל זה עברית ויידיש, נכון? מה זה ישיבש? ישיבש זה כאילו, כאילו, איזה סוג יהודים, דתיים, דתיים מודרניים, דתי לייט, אצל אמריקאים זה לא, זה ישיבש, זה כאילו אתה חרדי אמריקאי כזה, אתה ישיבש או לא? אז בישיבש יש מושג כזה, it's not שייך, איך האמריקאים אומרים, it's not שייך, זה לא שייך, כן, it's not שייך. אבל להגיד שאנחנו, זה כן שייך לי, אלוקות, ריבונו של עולם, תורה ומצוות, להגיד שזה שייך לי, זה עניין של מלוכה, אוקיי? אז עכשיו תראו מה הוא עושה פה. עוד פעם, פסקה שלישית. לפעמים קורה שאני מגיע לבית כנסת ביום כיפור ואני מרגיש בבית, פשוט טוב לי שמה. אז לא משנה מה יקרה לי לאחר מכן, למה? אני אוכל להיאחז בהרגשה הזאת של טוב לי בקדושה כדי להתאפס. ולזכור שהיה לי טוב בעולם של קדושה. זאת אומרת, אם טעמתי קצת אני שייך לזה, ואני הרגשתי שבאמת אני שייך לזה, אז למרות הנפילות, כמו שרבינו אומר, בן אדם צריך לדעת איך ליפול, וגם איך לעמוד, ואיך להמשיך ללכת. אבל בן אדם יכול לדעת את הלימוד הזה, להבין את הלימוד הזה של איך ליפול, ואיך לקום, ואיך להמשיך ללכת, רק אם הוא מרגיש ששייך לו, ששווה לו, שזה הוא, שהוא שייך, שדלת שייכתם, שזה שייך אליו. מרגיש לי שכמעט כל יהודי, כמעט,
כל יהודי יכול להגיד, וואי, היה לי את הרגע הזה ששמעתי את הניגון הזה, או הייתי בבית חב"ד בהודו, או לא יודעת מה, והרגשתי הכי שייך בעולם. והוא נופל טוב מאוד אחר כך, כי הוא לא מרגיש שייך. לא אמרנו שהוא לא נופל, אבל לבן אדם כזה... הוא לא מרגיש שייך, כאילו באותו רגע הוא יכול עדיין אחרי זה ליפול למקום של וואלה, אולי לא. אולי זה סתם היה איזה חוויה רוחנית לפני זה, ואני לא באמת, כאילו... המוניק עדיין יכול לאנשים כאלה. מה זה? המלאק. המלאק. לא, את צודקת במה שאת אומרת, אבל הקטע הוא שברגע שזה קרה לו החוויה הזאת, אם הוא באמת הרגיש שזה הבית שלו, אז אפילו אם הוא נופל, הוא יכול לחזור. אם הייתה לו חוויה של וואו, איזה עוצמתי, הרגשתי משהו, אבל הוא לא משייך את זה לקדוש ברוך הוא, זה כבר משהו אחר. את מבינה את ההבדל? זה מאוד, זה הבדל מאוד מאוד, זה טוב מאוד מה שאת מעלה. אבל ההבדל הוא מאוד דק, הוא מאוד חשוב להבין. יש אנשים שבאמת, הם בתאילנד, אני יודע, נכנסים לזה בית חב"ד יום כיפור, בסוף הצום, שומעים שופר, לשמה בירושלים, וואו, אחינו, מה, איזה געגועים, איזה... אבל הוא לא שייך את עצמו באותו רגע למקום הזה להגיד, וואו, כן, זה אני. מה הוא אומר? וואו, הרגשתי משהו. כמו שהרבה מאיתנו מרגישים משהו. אבל אנחנו לא משייכים את עצמנו למקום הזה. מילים שהן קריטיות. כן. קודם כל, העניין שהוא מה שאני מרגיש. מרגיש זה חוויה רגשית. חוויה רגשית ולא שכלית, אתה יכול להחזיק הרבה יותר זמן. אתה יכול to refer back to it, כמו שהוא אומר. לחזור אליו, כן. המילה השנייה זה בית. כאילו, אני מרגיש בבית. זה לא שהרגשתי את הקדוש ברוך הוא בהודו. בית זה משהו מאוד יקר שייך לי. ואישי. כן. אישי. יש כן. פה משהו אחר. להרגיש בבית זה לא... הרגשתי את הקדוש ברוך הוא על איזה הר. הבית זה תחושה עוד יותר עצומה של רגש. אז אם הרגשת וזו התחושה של בית, אז תמיד אפשר to refer back to it ולהגיד וואו. למרות שאני נופל אלף פעמים, אבל אני זוכר את התחושה הזאת. התחושה הזאת של emotionally, כן. connected של בית. זה הבדל גדול. אז מה, איך אתה מתאר את המצב שיעלתי? יכול להיות שעברת איזה אמושנו, רגש, היה איזה רגש. אבל זה לא, אני חושב הבית פה, הרגש והבית, הקומבינציה של השניים, זה משהו שאתה יכול, אפילו שנפלת, אבל אני זוכר מה זה, איך זה הרגיש. ואז הוא אומר לך, אתה יכול להתאפס. ולזכור שהיה טוב. תזכור שהיה טוב שם, נכון. אתם יודעים, אחת מהתפילות הכי עמוקות על הדור הזה שלנו, שריבונו של עולם, יש כל כך הרבה אנשים שגדלו בבתים דתיים, אבל כדי למצוא אותך, הם צריכים לברוח כל כך רחוק מהבתים שהם גדלו בהם. כי שם, הטעם הזה של הבית, לא, הוא טעם מר. אז הקדוש ברוך הוא תן להם איזה בית חדש, שיכלו לשייך את זה לבית החדש הזה, ששם ירגישו טוב ובבית. ושזה לא יזכיר את הבית שהם, שהגיש להם את המרות, הלוואי. נכון. כשהוא ראה... כן. אני אגיד לכם עוד סיפור, מה שאתה מעלה. חשוב מאוד. סיפור של... אתם יודעים שרבנו הקדוש... רבי נחמן זכר צדיק יגן עלינו, אז היה לו לאמא, ולאמא היו כמה אחים, מישהו יודע? כמה אחים היו לאמא של רבי נחמן לפייגן? אנחנו יודעים על שני אחים, שני צדיקים גדולים מאוד. אחד מהם קראו לו רב משה חיים אפרים מסדליקוב. הספר שלו זה דגל מחנה אפרים. והדוד השני של רבינו היה רבי ברוך ממג'יבוש. שניהם. נכדים. נכדים. נכדים של הבעל שם טוב והדודים של רבינו. אז רב ברוך ממג'יבוש, אז רב הוא היה מסופר, ראיתי את זה ממש השבוע איפשהו, מסופר על רבינו, על רב ברוך ממג'יבוש, שהיה לו תלמיד שירד מהדרך, פשוט ירד מהפסים, היה דווקא תלמיד חכם גדול מאוד, איכשהו הגיע המסר לרבי, שאותו תלמיד, לא יודע איך קראו לו, עזב את הכל, עבר לעיר הגדולה, והוא מנותק מהכל.
נתנו לו את הכתובת, הגיע הרבי מרחם מג'יבוש לכתובת של החוסד הזה, לחוסד לשעבר, דופק על הדלת, והוא פותח את הדלת, הוא כבר בלי זקן, בלי פאות, בלי כיפה, יש לו איזה חברה שם מאחורה, הוא רואה את רבי מרחם מג'יבוש שם, הוא נקפה. אתם יודעים, אז כדי להגיע, זה לא כמו היום שאתה בפייסטיים, תגיד לי מה קורה איתך, זה כאילו, אם אתה עושה את המסע הזה ומגיע לאנשהו, זה משהו משמעותי. אז הוא נקפה, הוא כאילו, אז אחרי איזה 5 דקות, רבי ברוך אומר לו, אני יודע איך קראו לו, חיים, או, אתה לא תזמין אותי פנימה? כן, סליחה. ורבי ברוך יושב שם, בשולחן, והוא פשוט כפו, הוא לא יכול להגיד מילה, וגם רבי ברוך מג'יבוש, הרבי שלו לשעבר, לא אומר מילה. שקט מוחלט, במה מוחלטת בחדר. ופתאום, הוא מתחיל, היהודי הזה מתחיל לפקוט כמו ילד קטן. היה לו ראש, אחד מהבאמת המוחין דה גדלות. אחד מהתלמידים שבאמת היו מאוד מאוד חכמים. רב ברוך שאל אותו אחרי כמה דקות של בכי, תגיד לי, מה קרה? אתה בסדר? אז הוא אמר כך, הוא אמר, שמע, עליתי לפה לעולם מחשבות כשראיתי אותך, והתחלתי ללכת בתוך הראש שלי, להיכנס לאיזה חדר, לאיזה בית שהיה לי. בתוך הבית היה עוד חדר. ונכנסתי לחדר, והיה שם עוד חדר ועוד דלת, לתוך עוד חדר ועוד חדר, ואני ממשיך להיכנס מחדר לחדר, וזה לא נגמר, זה חדרים ללא מוצא. אני לא יודע מה לעשות, אני לגמרי אבוד, ואין לי מושג איך לחזור הביתה. אז ברוך אמר לו, אתה לא יכול לחזור הביתה. אתה לא יכול לחזור בתשובה, הביתה. רבי ברוך, מה זאת אומרת? אני לא יכול לחזור בתשובה. לא יכול לחזור הביתה. רק כל המהות של הלימוד שלך, כל מה שלמדנו, משך כל השנים זה שיהודי תמיד יכול לחזור הביתה. ותמיד יכול לחזור למקום שהוא היה. אז רבי ברוך אומר לו, יא שייטה, פור, מטומטם אחד. למה שתרצה לחזור לשם? הרי לשם, זה המקום שגרם לך להגיע לאיפה שאתה נמצא עכשיו. אתה צריך ללכת קדימה. למקום הזה יש חדר בסוף המסדרון. והחדר הזה נקרא אמונה פשוטה. כך הוא אמר לו. אז המקום הזה של קדימה, כן, שזה בית חדש, יש שם לבית החדש הזה. אמונה פשוטה. אמונה פשוטה זה המקום הזה, שנקרא אמונה פשוטה. זה החדר. ככה רבי ברוך אומר, וזה לוקח נכון. שאנחנו רוצים בית, אבל הבית דווקא מזכיר לנו לפעמים את כל ה... את הדחיפה הזאת לצאת מעולם של הקדושה. אז לכן צריך ללכת קדימה, לבית החדש שמחכה לנו, בעזרת השם. לחלק מאיתנו שבאמת זקוקים למשהו חדש לגמרי. אוקיי, אז בואו נמשיך. אבל תארו לכם, שיום כיפור אחד הגעתי לבית כנסת, אמצע הפסקה השלישית, ולמרות שהכל נחמד, אני אומר לעצמי, אני יודע שכל כך יפה פה, אבל באמת, לסיום, לבריאות, אני לא שייך לפה. אני איש עולם העסקים, אני מרגיש יותר, הרבה יותר בבית, במשרד. כן, אני מודה שיפה ונחפד פה, אבל זה פשוט לא שייך אליי. זה ממש המלך. כמו שאני פעם ראיתי, בת של איזה מחנך גדול בעם ישראל, שהמשפחה שלו גרים באמריקה, הם באו לפה לביקור. אחרי שהם היו בכותל, אז הם אמרו, אוקיי, צריכים לחזור לעולם האמיתי. Time to go back to the real world. Time to leave the fantasy. צריכים לחזור לעולם האמיתי. אוי ואי. אוי ואי. האנשים באמת מרגישים יותר שייכים שם. אתם יודעים איזה זכות זה להרגיש שייך בזמן לימוד? אתם יודעים מה זה? אם נעצרו לרגע כל התיקונים בעבודה שאנחנו צריכים לעשות על עצמנו, אתם יודעים איזה הרגשה היא להעיד זאת בכלל לשבת פה, ללמוד תורה ולהרגיש קצת שייך לזה? עזבו את כל המצוות והעבירות שאנחנו עושים. רק להרגיש שייך לזה, זה מתנה. זה דבר כל כך מתוק, זה דבר כל כך מיוחד. אז הנה מגיע איש ביצה עם עומק העומקים. הגמרא אומרת שהמלך פורץ גדר.
זה אחד מהביטויים הכי אוהבים עליי. מלך פורץ גדר. את זוכרת שלמדנו את זה פעם? למדנו את זה בכמה פעמים, אני לא יודע אם זה אותו מושג, אבל כי הוא חוזר על עצמו בכמה מקומות. מלך פורץ גדר. מה זאת אומרת שהוא פורץ גדר? בדרך כלל הכוונה היא לגבולות, שאם הגבולות של הארץ מגיעים עד מקום מסוים, מלך הוא זה שקובע שאפשר למתוח את הגבול. זאת אומרת, כשכובשים משהו. אז זה העניין של, לפי הפשט, מלך פורץ גדר. אבל עכשיו תפתחו את הלב. על איזה גבולות אנחנו מדברים פה? אותו יהודי שאומר שהקדושה מגיעה עד לגבול מסוים, והוא לעומת זאת עומד בצד השני, כן? זה היהודי שמגיע לארץ, נכנס לבית כנסת ביום כיפור, הוא אומר, כן, יש פה קדושה. הוא לא מכחיש את עצם קיום הקדושה, הוא מכחיש את השייכות שלו אל הקדושה. מלך פורץ גדר. הוא אומר, אתה חושב שזה לא מגיע אליך, אה? בוא אני אראה לך שכן. הנה מגיע המלך, הוא מרחיב את הגבול, והוא אומר, אחי היקר, אני מצטער להודיע לך, אתה עדיין בתוך הגבול, אתה עדיין קשור לקדושה. זאת אומרת, מה זה אתה עדיין בתוך הגבול? זה שייך אליך, זה כן המקום שלך, אתה כן שייך לפה. הגבולות הם לא עד הרגליים שלך, אלא אני עכשיו הרחבתי אותם, דחפתי אותם, מתחתי אותם, אתה עוד שייך, זה עוד קשור אליך. המושג הזה של קדושה זה עדיין הבית שלך. היית רוצה לחשוב שזה לא שייך אליי. זה מלך. זה מלוכה. כשאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, מה אנחנו בעצם קובעים? אנחנו קובעים בתחילת שנה שאנחנו נותנים רשות לקדוש ברוך הוא להרחיב את הגבול של הקדושה כל עת שאני מרגיש שאני לא שייך אליה. אז מה אנחנו בעצם עושים לעצמנו? פותרים את עצמנו מכל מציאות שבאמת תקווה שמה? קדושה לא שייכת אליי. אנחנו מכניסים את עצמנו בתוך הרשות של המלך, בתוך הגבולות של קדושה. בעצם להחליט את המלך. אז לכן, אז זה בדיוק עונה את השאלה הראשונה שלנו. למה זה בא לפני זה? כי זה עושה את זה. כי מלך, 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 הוא זה שבאמת מוחק פורץ גדר. עכשיו, מי היה המלך הראשון? שהצליח או לא הצליח בדיוק במושג הזה. הוא הצליח או לא הצליח? לא, נשללה ממנו המלוכה. למה? כי מה קרה? הוא לא החריט, נכון? למה? את הגג. הוא השאיר אותו, נכון? אז אין מה לעשות, המלוכה כבר לא שייכת אליך. כי זה המהות של מלך. להחריט את המלך. אבל מבחינה הפנימית שלנו, שעניין של מלכות אצלנו, זה להחריט את הכל שאומר, שמע, אולי חגגת קצת בחגים, אבל כבר אוקטובר, יש ריינבו, תלכו, יש עוד כמה שבועות אחרי זה, יש עוד פסטיבלים. זה היה תשרי. חביבי, אם אתה אומר המלך, עם כל הלב, הגבולות של הקדושה, שתמיד הרגשת שזה עד אליך, אבל לא כולל אותך, סארי, הכנסת את עצמך לתוך התמונה. כי אחרי זה כל פעם שאתה מגיע למקום הזה, הקדוש ברוך הוא אומר, כן, אני יודע שחשבת שאתה כבר לא שייך אלינו, אתה ועוד איך שייך אלינו. אתה עוד פה, אתה משלנו. לא יעזור לך. לא יעזור לך. עכשיו תראו איך הוא מסיים פה. היכן קבורה רחל אמנו? ממש בגבול. אצלנו היום כבר זה לא כל כך ברור, נכון? אבל העניין הזה של רחל מבכה על בניה, מענה להילחם על בניה כעינינו, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לי פעולתך. אחרי זה מה כתוב? ושבו בנים לגבולם. עכשיו כמו שנשאיר את השיר הזה, ושבו בנים לגבולם, איזה משמעות יש לזה, נכון? איפה קבורה רחל אמנו? ממש בגבול. בני רחל שומרים על הגבולות. ושבו בנים לגבולם. היא מחזירה את ילדיה חזרה לגבול.
היא שומרת שהם לא יעברו את הגבול, אבל במקרה שהם כן חוצים, היא מחזירה אותם. איך? היא מרחיבה את להם את הגבול. זה המלך הראשון שאול. אתם יודעים כמה סודות של התורה, רב שלמה נתן לנו עכשיו על, על, על צרכית של כסף, ממש מגע של כסף. הרי מה למדנו פה? את המהות של מלכות. איך הולכים לשורש שלו? מהשורש, רחל אימנו. איפה רחל קבורה? בגבולות. למה? כי כל התפקיד של מלך זה לשמור עליך בתוך הגבול. ואם אתה באמת יצאת מחוץ לגבול, אל תדאג, מה אמר רחל? רחל מבכה על בניה, ושבו בנים לגבולם. גם רבינו יש לתורה עמוקה מאוד בזה. רחל מבכה על בניה, ראשי תיבות, מערב. כל עניין של הכותל המערבי. רבינו מסביר את זה בליקוטי מוהר"ן. מערב זה ראשי תיבות, רחל מבכה על בניה. אז אנחנו רואים פה, שאנחנו מביאים פה תובנה מאוד מאוד חשובה בקשר להמלכת הקדוש ברוך הוא. מה אנחנו נעשה? זאת אומרת, מה הרגשה אמורה להיות כשאנחנו אומרים המלך ומכתירים ויתנו לך כתר מלוכה? אף פעם לא הבנתי את זה. בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך שאני אמליך אותו? כמו שאת אומרת, הוא כבר מלך. אבל האם הוא המלך שלי? הוא מלך. אבל האם אני קבעתי שהוא המלך שלי? אם אני קבעתי שהוא המלך שלי, מה זה אומר בקשר לכל שער השנה? שאני בתוך הגבול, שאני שייך, שתורה, מצוות, קדושה, תארה, שאיפה לגדולה, שאיפה באמת לעבוד על עצמי, זה דבר שהוא שייך אליי, שהוא לא זר לי. ולא משנה כמה ניסיונות יהיו לי במשך השנה, אם אני אמליך את הקדוש ברוך הוא כמו שצריך בראש השנה, אני יכול חלילה ליפול לעמקי התהום. אבל מה לעשות? אם את בהציע שאול, הנקה. אם עסק שמיים שם אתה, בהציע שאול הנקה. זה גם תורה מאוד חשובה. אם עסק שמיים, אם אני פשוט אעלה כל הזמן ואני אהיה בגדולות, אז אני יכול תמיד להגיד, וואו, ריבון שלם, אתה שם, אתה גם כן בשמיים. אבל אני לא ארגיש כל כך קרוב, אני ארגיש תמיד שיש עוד לאן ללכת, נכון? אבל והציע שאול, אם אני ארד לשאול תחתית, אני לא אומר שם אתה, מה אני אומר? הנקה, אתה ממש שמה איתי. כשאני מסתכל למעלה, אם עסק שמיים, שם אתה. כי כשיהודי עולה מדרגות של קדושה, הוא תמיד אומר, וואו, אני מרגיש קרבה, אבל יש פה אין סוף. אבל כשהוא נופל, והציע שאול, וואו, הנקה, אתה ממש פה איתי. ממש פה איתי. אז כדי שהמשפט הזה, כדי שהפסוק הזה יהיה משהו, שנוכל לחיות אותו במשך כל השנה, לכן כל העבודה הזאת של חודש אלול, היא לבדוק האם אנחנו באמת נכנסנו לכל המקומות, לכל התאים, תאי הגוף, תאי הנשמה, וניקינו אותם, או שבדקנו אותם, שנשפנו לתוכם רוח חדשה, על מנת שמה? שנוכל להיות חיילי המלך, שאומרים, ריבונו של העולם, אתה מלוך על כל העולם כולו בכבודיך, ואני בתוכם. ואני בתוכם, ואני חלק מזה. ואז באמת, בעזרת השם, שנזכה לשנה, של הרחבת גבולות הקדושה כל פעם שצריך, ושהגבולות האלו יומתחו עד שכל יהודי באשר הוא שם, לא משנה איפה הם, ירגישו ששבס, ששבת, הם שייכים לשבת. שמודה אני בבוקר, הם שייכים לזה. עד שכל אישה יהודייה תרגיש שכל העניינים שהמצוות שקשורים לאישה יהודית, שהיא קשורה לזה, שיש לה שייכות לזה. עד שכל ילד, כל בחור בן 13 בעם ישראל, ירגיש שכשהוא נהיה בן 13, יש לו שייכות לתפילין, והוא לא מרגיש שהמושג הזה של הריבועים השחורים האלו, זה דבר זר שהדוד ההוא שחזר בתשובה, זה שייך אליו, אבל מה אני? מה זה שייך אליי? שבעזרת השם שהגבולות של הקדושה באמת יורחבו לכל העולם ונזכה כולנו להמשיך לצעוד לקראת המלכת המלוכה
מתוך דעת שאין לנו מושג כמה שהקדוש ברוך הוא אבא שלנו אוהב אותנו. בעזרת השם ניפגש שבוע הבא.